ארגון המורים הודיע כי בשל התגברות מעשי האלימות כלפי מורים ועליית מדרגה בחומרתם עד כדי סכנת חיים, יושבתו הלימודים ביום ראשון הקרוב בכל מוסדות החינוך העל יסודיים. אנחנו אומרים שלום למנכ״ל משרד החינוך שמואל אבואב, שלום לך. שלום וערב טוב. מר אבואב, האם אתם תומכים בהחלטת ארגון המורים להשבית את בתי הספר העל יסודיים בעקבות מקרי האלימות האחרונים? לא, השביתה הזו מיותרת, והקריאה שלנו לארגון המורים שלא לשבות באופן מערכתי. מדוע? אנחנו יוצאים בחוק שהשר בנט מקדם אותו בחקיקה, שכל מי שירים יד על מורה ויפגע בו, יוכל להגיע לחמש שנות מאסר. יתרה מכך. כן. רגע, שאלה, למה צריך חוק מיוחד? הרי אלימות זו אלימות, הגדרות שונות על פי החוק, בהתאם לחומרה. למה צריך חוק מיוחד בעניין הזה של, אנשי חינוך, של בתי ספר? משום שעד עכשיו הייתה הלכה שונה במערכת החינוך, שאמרה שבבתי הספר, גם כאשר יש אלימות, צריך לנהוג בכלים חינוכיים, ולא להפעיל גורמי אכיפת חוק. אנחנו חושבים אחרת לחלוטין, ולכן ההצעה פה היא להעלות את רף הענישה כלפי מרימי יד, כאלה שיפגעו בצורה קשה במורים, והמסר יהיה ברור, חוסר סבלנות. יתרה מכך, אנחנו מרחיבים את הסמכויות של השומרים שנמצאים בבתי הספר, שיוכלו להתערב כאשר תהיה אלימות או אירועים במרחב הציבורי של בית הספר. אז מה, אתה מצפה בעצם? הוא לא בעצם, רק ישמור בפתחו בעצם של בית הספר, כן, וימנע כניסתם של גורמים זרים, הוא יוכל להתערב במה שנעשה במרחב של בית הספר. אוקיי, ואתה מצפה בעצם מארגוני המורים לחכות עד שהדברים האלה יושמו בחקיקה, ובינתיים, אם יש מקרי אלימות קשים, מה, לספוג אותם, להכיל אותם בתוך המערכת עד שהדברים האלה יקרו? בשום פנים ואופן לא. אף אחד לא אומר להכיל את האירועים, ואף אחד לא אומר להמתין. אנחנו בפעולה רחבת היקף, שמבקשת להתמודד ולמגר את האלימות כלפי מורים. את זה לא עושים בשביתות, כאשר יש בעיה של הרמת יד, וכאשר יש עבירה בבית ספר מסוים, צריך לטפל במקום שבו זה קורה. כל הנישה קולקטיבית, וכל ההחלטה להשבית את המערכת, לא תוסיף ולא כלום. כאשר הגענו להבנה עם ארגון המורים, ארגוני המורים כולם, שאנחנו הולכים לפעולה, שאנחנו הולכים לתוכנית חדשה, שאנחנו רוצים במסר ברור, כן, שאנחנו נוהגים בחוסר סבלנות, זה כיוון הפעולה. וצריך ליצור אחדות פעולה, אוקיי, בין כל הארגונים ומשרד החינוך, בכדי להביא לתוצאה אחת, שאנחנו ממגרים את האלימות כלפי אנשי החינוך. ואת זה נעשה בפעולות, את זה נעשה בתוכניות, את מורים. זה נעשה בהקפדה, כן, מוסד אחר מוסד, ששם התגלו אירועים שמיותרים, כן, ולא בשביתות. אוקיי, מר אבואב, טוב, זה לא שחסר לארגון המורים סיבות לשבות, כי במקביל יש גם את המאבק שלהם בעניין תנאי השכר של המורים. אתה רואה את סופו של המאבק הזה בקרוב? תראה, גם כאן יש מתווה ברור. אחד, היום מורה צעיר מקבל 6,400 שקלים, אנחנו צריכים להגיע להסתכרות של 8,000 שקלים. הדבר השני, כל המורים הוותיקים במערכת יקבלו בסוף תוספת של 800 שקלים, המנהלים צריכים לקבל תוספת שמביאה לידי ביטוי את העבודה המורכבת והמאתגרת שיש להם, ומורים שכרגע עושים עבודה שלא מקבלים עבורה גמול יקבלו. זה המתווה, אלו העקרונות, בהם אנחנו דבקים, כן, ולשם צריך להגיע, זו התוצאה שבסוף תהיה. אוקיי, מנכ״ל משרד החינוך שמואל אבואב, תודה רבה לך, לילה טוב, תודה. תודה גם לך.